רוצה, תסתכל על העמק שפה למטה, רכס הערים פה, איפה שעסוקים בלעקור, פה נוטעים. מקדשים את המוות, פה מקדשים את החיים. זה ההבדל בינינו. מבחינתנו, כל מי שגר כאן ובכלל, לא משנה איפה בארץ ישראל, זו זכותנו ההיסטורית. אין לנו מקום אחר חוץ מזה, חוץ מכאן בארץ ישראל. אנחנו לא צריכים לקשר רשות מאף אחד שאנחנו גרים כאן, לא צריכים להתנצל על כך שאנחנו גרים כאן. וכפי שם, וחשוב לנטוע עץ, וחשוב לגדל פה ילדים, וחשוב שיהיה חיי קהילה ותרבות וחינוך, לחזק את ההתיישבות וכמה שיותר. זאת התשובה הכי חשובה בעולם. זאת התשובה. וכן, תיסעו בכבישים, אל תפחדו. תיסעו, תצחקו, תבלו, תהנו, תאכלו. ככה עושים, זה חיים. לא לפחד, לא לפחד. אשרינו שהבן שלנו שירת דווקא כאן, דווקא במקום הזה, זה מקום חשוב, וזה חלק מארץ ישראל. זה חלק מארץ ישראל, כי לנו אין לו ארץ אחרת. זה הדבר היחידי שיש לנו, ועליו צריך לשמור. תודה רבה.